ערב טוב לכם, אנחנו העולם היום, והערב במתכונת מיוחדת קצת. בעקבות העלייה בתחלואה בקורונה בישראל בימים האחרונים, התכנס היום צוות שרים מיוחד בראשות ראש הממשלה נתניהו, על מנת לשקול שורה של צעדים להתמודד עם ההתפרצות המחודשת של הנגיף כאן אצלנו. בשעה 7:30, בעוד כ-10 דקות, צפוי נתניהו לשאת הצהרה פומבית במשרד ראש הממשלה, ביחד עם שר הבריאות ושר האוצר, בה יודיעו ראש הממשלה והשרים על הצעדים עליהם הוחלט בדיון המיוחד היום. אנחנו כמובן ממתינים, נעביר את הדברים כאן בשידור ישיר. כתבתנו יערה שפירה תהיה איתנו בהמשך ממשרד ראש הממשלה. ילוו את השידור בהמשך פרופסור נדב דודוביץ', ראש בית הספר לבריאות הציבור באוניברסיטת בן גוריון, וכאן איתי באולפן מאיה רכלין ועמיחי שטיין כתבנו. שלום. עמיחי שטיין כתבנו המדיני, קודם כל מה אנחנו יודעים על הצעדים עליהם הוחלט ועליהם נשמע בעוד שעה קלה מראש הממשלה והשרים? השתי כותרות מרכזיות, קודם כל, ישראל לא חוזרת אחורה מבחינת ההקלות, לפחות בשלב הנוכחי. כלומר, כל אותן הקלות שאושרו עד עכשיו, בעצם ימשיכו להתקיים כסדרם. אין החלטה על חזרה גורפת אחורה בזמן, כמובן לאור נתוני התחלואה הנוכחיים. והנקודה השנייה היא חזרה לאותן הגדרות של אזורים אדומים. אנחנו זוכרים את ההגדרה הזאת מלפני כמה שבועות. עכשיו, הרעיון הזה של אזורים שבהם יש התפרצות או עלייה משמעותית בנתוני התחלואה, עליהם תוטל הגבלות כאלה או אחרות מבחינת כניסה, יציאה או פתיחת עסקים. יש ועדה שרים שאמורה בעצם לגבש מהם אותם אזורים. אנחנו כן יודעים מהימים האחרונים שיש התפרצות בדרום תל אביב בקרב עובדים לזרים. אנחנו יודעים שיש מוקדי התפרצות בדרום, אבל אותה ועדת שרים לעניין הגבלות אמורה בעצם לגבש את רשימת האזורים האדומים. כאמור, נמתין להחלטה הסופית בעניין. שני דברים. אחד, אנחנו מבינים שאין החלטה לשנות את המדיניות כלפי מערכת החינוך. לא מדובר כרגע על החזרת הלימודים מהבית או סגירת מערכת החינוך שכבר פתוחה, נכון? ודבר ראשון, מה שאנחנו יודעים כרגע. מערכת החינוך כרגע לא נוגעים מהבחינה הזאת. אנחנו יודעים על אותם אזורים שהפכו לאזורים אדומים. על כמה מדובר בסדרי גודל, אנחנו יודעים שמדובר רק באותם אזורים עובדים זרים וכמה אזורים נוספים. האם יש איזושהי ידיעה לגבי גם מיקום גיאוגרפי וגם סוג האוכלוסייה? אנחנו עדיין לא יודעים, כי בסופו של דבר זה מעין חישובים מסוימים של משרד הבריאות, לאור ממוצע של הימים האחרונים, הכמות החולים היומית באותם אזורים. זה בעצם חישובי מתמטיקה וטבלאות אקסל, ואז הוועדת שרים בעצם תתכנס ותאשר. אנחנו אגב לא יודעים מה היו אותם הגבלות על אזורים אדומים. כאמור, נצטרך להמתין להצהרות בעניין הזה. תודה רבה, עמיחי. אנחנו כבר שווים אליכם עם עין צופיה למשרד ראש הממשלה לקראת ההצהרה המיוחדת של ראש הממשלה, שר הבריאות ושר האוצר. יוצאים להפסקה קצרה, פחות משתי דקות, ואנחנו כאן עם המשדר המיוחד לקראת ההודעה על הצעדים החדשים לאור התפרצות הקורונה בישראל. פחות משתי דקות, ואנחנו חוזרים, יישארו עמנו. התחזית בחסות. א' אורתופדיה, מדרסים בטכנולוגיה מתקדמת. א' אורתופדיה, ליגה אחרת של מדרסים. כבר 35 שנה מרגישים דלקוב בבית. דלקוב, הארון עם הפתרון. חזית בחסות. א' אורתופדיה, מדרסים בטכנולוגיה מתקדמת. א' אורתופדיה, ליגה אחרת של מדרסים. כבר 35 שנה מרגישים דלקוב בבית. דלקוב, הארון עם הפתרון. א' קוג'אי, קוג'ו בזור שלי. בטהרן בזור שלי. אתם מוכנים לפריצה שלה? כן, אדוני. יהיו להם לפחות 5 דקות להפציץ בלי נונן. תמר תוכל להתמודד עם זה. בדיוק בשביל זה שלחנו האקרית. ישראליות וטהרן שישמו גוש טהרן. חנה ביט ששמורו. הוא סנצ'ו לי הרעו. into your eye and blow your head off. טהרן, סדרה חדשה, ב-22 ביוני. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. צ'וצ'ין ספיד אש עוד זה וזה. מה היא אמרה? מה היא אומרת? הערב, מיד אחרי החדשות, זה וזה.
לשחוק, כן. קומדיה. קומדיה. מה הבעיה של העם היהודי? כולם שונאים אותנו. ובצדק. עם ישראל חי. אלוהים, הוא מדבר אליי. אז אני נראית יהודייה, מה הבעיה עם זה? אופרה מתה. היהודים באים. עונה חדשה, מחר, בתשע ורבע. עם של קקות. למה חמודים דווקא? עשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות. יש מצב שהמצאנו קריות יותר טעימות מקריות נוגת? קריות בלק. פלס להבים מקבוצת עזריאלי. כפר גמלאים יוקרתי ואיכותי, הבנוי בסטנדרטים גבוהים. עולם היום חזרנו, ראיתם מתכונת קצת מיוחדת גם כאן באולפן, לאור ההצהרה הצפויה של ראש הממשלה, שר האוצר ושר הבריאות בעקבות עליית התחלואה בקורונה בישראל. תכף נהיה איתך מאולפן תל אביב, פרופסור נדב דודוביץ', ראש בית הספר לבריאות הציבור, אוניברסיטת בן גוריון, נדבר גם על מה שקורה פה, אבל גם מה שקורה בכלל סביבנו, באיזה אקלים אנחנו נמצאים מבחינת המגפה הזאת. עוד שנייה אליך נדב. קודם כל אנחנו אלייך, מאיה רכלין, כתבתנו, כתבת דסק החוץ. נדמה, לכאורה, אפילו כאן בישראל, שמשהו נרגע, אנחנו כאילו מחכים לגל שני. מה זה אומר? שהיינו בגל ראשון והוא נגמר. צרפת, איטליה, עברנו את זה. ולא היא. ראש ארגון הבריאות העולמי מתייצב ביום שני ואומר, שיא במספר הנדבקים היומים בימי אלה. כן, ממש ככה. ביום ראשון נדבקו, הובחנו בכל רחבי העולם 136 אלף נדבקים חדשים, וזה שיא שרושמים גם בארגון הבריאות העולמי, למרות שאנחנו באמת רואים יותר ויותר מדינות שפותחים את הגבולות ושכן מאפשרים לפתוח מסעדות ולהתנער מהוראות הקורונה. אז ארגון הבריאות העולמי אומר, לא, אנחנו רוצים להפסיק את זה, לא להפסיק ולחסום שוב ולחזור לאיפה שהיינו, אבל כן צריך לזכור שאנחנו עדיין באיזשהו גל שלא נגמר, ומתרכז בעיקר בכמה מוקדים. זהו, אז מה, בוא ננסה למפות את זה. הרי באמת, אין התפרצות מחודשת דרמטית, לא באיטליה ולא בצרפת ולא בבריטניה. איפה כרגע מוקדי התחלואה הגדולים, ששם המספרים רק הולכים ומאמירים מדי יום? אז לפי מה שאומרים בארגון הבריאות העולמי, זה מתרכז בעיקר בשני מקומות, באמריקה ובדרום אסיה. אז בואו נתחיל באמריקה, כי באמת שם ההתפרצות הגדולה ביותר. יש לנו קודם כל את ארצות הברית, שהיום בלילה חצתה את 2 מיליון הנדבקים בקורונה, ויש לנו את ברזיל שמגיעה מיד אחריה, שם יש התפרצות מאוד מאוד נרחבת. עכשיו יותר מ-700 אלף נדבקים, יותר מ-37 אלף מתים. ומואב, לשתי מדינות שיש שם מה לעשות, נשיאים שרק הורים לפתוח את הכלכלה מחדש, שכבר נמאס להם ממשבר הקורונה ומה שזה עשה לכלכלה של המדינה, ויעשו הכל בעצם כדי לוותר על המגבלות כמה שרק אפשר. מדברים בארגון הבריאות העולמי על המלצות למדיניות, על מה קורה עם חיסון, על מה קורה עם פתיחת או סגירת המשק והכלכלה, או שהם מסתפקים בלהגיד לנו, חברים, יש תמרור. הם בינתיים מסתפקים, הם לא ממליצים שוב על הנחיות מחודשות, אבל הם כן אומרים שצריך כל הזמן להיות מכוונים לזה שהגל הזה עדיין לא נגמר. הם כן מחדשים את ההנחיה להיות עם מסכות, אבל הם לא נותנים איזשהן הנחיות מפורשות חדשות של לסגור את המשק או לחזור למצב שבו היינו לפני כמה חודשים. מאיה רכלין, תודה רבה לך. ועכשיו אנחנו אליך, פרופסור דודוביץ', שאמרנו ראש בית הספר לבריאות הציבור, אוניברסיטת בן גוריון. תשמע, כבר אין צורך להציג אותך. אין אזרח במדינה שלא יודעת מי אתה אחרי ארבעה חודשי קורונה או משהו. אני לא יודע אם זה מחמאה, אתה יודע, יש לך עבודה, לא? הגשנו היום בקשה של 5 מיליון אירו על בדיקות קורונה בביוב. וואלה. כאפשרויות ניטור, יחד עם חוקרים מגרמניה, איטליה, יוון והולנד. רגע, זה מעניין, אני לא שאלתי ואתה כבר ענית, לאיזה שאלה אתה עונה? אז רגע, בוא נתחיל. אמרת שאני לא עושה דברים אחרים, אז רציתי רק... לא, אמרתי, אני מרחם עליך, כל מיני קוראים לך לאולפנים, להפך, אני, כן, אמפתי. רגע, תכף נגיע לזה, זה נורא מעניין, העניין של הביוב. אבל בוא נמשיך את השיחה שהייתה פה עם מאיה רכלין באולפן. מה בעצם קורה? איפה אנחנו נמצאים בעולם מבחינת מגפת הקורונה? ידענו יש התפרצות, היה נדמה שיש איזשהו ריסון של זה. איך ניתן להמשיג את מה שקורה עכשיו? מה זה? אנחנו בגל הראשון מבחינה עולמית. אם אתה תיקח את העקומה האפידמיולוגית, בדיוק באותה צורה כמו שאנחנו עושים במדינת ישראל, אז ברור שיש מדינות שהמצב הוא יותר בהתחלה, יש מדינות כמו ישראל שהמצב כבר אחרי הגל הראשון, אבל מבחינה עולמית אנחנו עדיין בגל הראשון, לא רק זה, אנחנו אפילו בשיא של הגל הראשון,
וכמו שאמרתם קודם, אכן בעיקר אנחנו מדברים על האמריקות. יש את ארצות הברית, אבל דרום אמריקה, אנחנו רואים שם הרבה מדינות. דרך אגב, בארגון הבריאות העולמי ממש רואים טבלה כזאת, כשיש את הסימן כמו בטיסות, widespread transmission או העברה חלקית, או שזה כבר בהכלה. אז המון המון מדינות באמריקות וגם בדרום. דרך אגב, את אפריקה לא הזכרתם, שגם שם יש עלייה. אז מבחינה עולמית, כללית, אנחנו עדיין בגל הראשון. ואני חושב שאת זה רצה להגיד ארגון הבריאות העולמי. כמובן שכמו שבישראל עכשיו אנחנו מדברים על זה שיש אזורים אדומים ואזורים אחרים, אני חושב שזה דבר שצריך להבין, שהתפרצות של פנדמיה היא נעשית בצורה שהיא לא מתפשטת אחידה בכל העולם, אלא בקצב שונה במדינות שונות. נדב, מה שאנחנו רואים זה בעצם אותו דפוס שקרה בהתחלה בסין, אחר כך באיטליה, אחרי זה נגיד בישראל, ופשוט מגיע לאותן מדינות באיחור, זה פשוט גל שלוקח לו, הוא כל הזמן זז למקום אחר בעולם, או שזה דפוס שונה מה שקורה בברזיל, מה שקורה באפריקה, מה שגם קורה קצת בהודו? אז תלוי איזה רזולוציה אתה מסתכל. אם הרזולוציה היא גלובלית, אז כן, אנחנו רואים גל שהולך ומתפשט. כן, גלובלית אני מתכוון. גלובלית זה גל שהולך ומתפשט, אבל שוב, אי אפשר להתייחס לכל האזורים מאותה צורה. באירופה אמנם יש ירידה, אבל אם אנחנו ניקח מדינות כמו שוודיה, כמו הולנד, עדיין יש שם העברה נרחבת בקהילה. יש מדינות כמו יוון וקפריסין, ששם אנחנו יודעים שהמצב הוא כמעט נקי. וזה באמת מאוד מאוד תלוי במדינות השונות והפעולות שהם נקטו. שוודיה נקטה במדיניות מאוד מיוחדת שמתבררת עכשיו כמשהו שבוא נאמר זה לא הצלחה הכי גדולה אפילו מעבר לזה. ויש מדינות כמו ישראל שכן נקטו צעדים יותר בהתחלה. בכל מקרה, אנחנו נמצאים מבחינה גלובלית בשיא של הגל הראשון, אבל יש מדינות שהן כבר מתחילות לצאת, אבל לא יכולות להיכנס לשעננות, במיוחד היות שאנחנו ניכנס לחורף. אנחנו נמצאים בשגרת קורונה, בוודאי בישראל ובמדינות אחרות, ואסור לנו להמשיך ולהסתכל על העולם ועל מדינות אז אתה יודע מה, אני אשאל אותך עלינו, בסדר? כי יש משהו מתעתע. מצד אחד, ברור לגמרי שאי אפשר לחזור לחיים לגמרי שגרתיים, כי זה עלול להתפרץ, אין חיסון, אנחנו מבינים את זה. אבל אנחנו רואים, אתה יודע, חזרנו לשגרה, המשק חזר, אנשים חזרו לעבודה, ואין התפרצות נורא גדולה. אולי אנחנו מסתכלים על הכל כמקשה אחת, אולי צריך להפריד בין היחס לאוכלוסייה מבוגרת לאוכלוסייה אחרת. יש איזו תחושה של איזו ראייה קולקטיבית, ואתה לא רואה התפרצות נורא גדולה בישראל. אז אתה צודק לגמרי, ואני חושב שמואב עוד, אפילו לפני כמה שבועות, גם אתה באולפנים, אני, איגוד רופאי בריאות הציבור, דיברנו על זה שאי אפשר להסתכל בראייה קולקטיבית. אנחנו צריכים להסתכל בראייה דיפרנציאלית שהיא כוללת את המשולש האפידמיולוגי המפורסם, שזה המחולל של המחלה, שהוא דווקא די יציב. בני האדם, זאת אומרת, המאפיינים שלהם, הגיל למשל, גורמי סיכון אחרים כמו סכרת וכו'. והדבר השלישי שפחות אנחנו שמנו עליו דגש, הנושא המרחבי והגיאוגרפי. ופה הנושא למשל של ניטור בביוב שהזכרתי קודם, הוא יכול להיות מאוד חשוב. טוב, נדב, אני מקווה שעוד נספיק לשוב עליך. הנה אנחנו רואים את התמונה של הפודיום במשרד ראש הממשלה, ממש בעוד דקות אחדות. ראש הממשלה, שר הבריאות, שר האוצר יעלו כדי לבשר לנו מה הצעדים עליהם הוחלט לאור עלייה בהתפרצות הקורונה בתחלואה. נדב, אני מקווה לחזור אליך בעוד דקה או שתיים. שלום, שלום סטדנסקי, ראש התחום הכלכלי. זה הולך כל הזמן ביחד, בריאות וכלכלה, כמעט כמו איזה שני כתבים שביניהם זה נע אחד על חשבון השני, כאילו משחק סכום אפס. איך בא לידי ביטוי העניין הכלכלי בדילמה, בשיקול של מה להחליט היום? כי לפחות ממה שאנחנו יודעים, מה שעמיחי אמר, אין פה איזה דרמה שתשפיע על רוב האוכלוסייה ורוב המשק. יפה, אז דבר ראשון, זו בדיוק העמדה של משרד האוצר. אין סיבה לסגור את כל המשק. הקיבולת של מערכת הבריאות, של בתי החולים, היא כזו שאנחנו יכולים עוד ימים ארוכים להיות בלי סגר ובלי צעדים מאוד מחמירים, אבל אומרים ממשרד האוצר, אנחנו כן צריכים לסגור את האזורים שצריך לסגור, אם צריך לסגור, בשביל שזה לא יתפשט חלילה ואז יהרוס את המשק. העמדה שאנחנו נמצאים בה היום שונה מהעמדה שהיינו בה
בסוף פברואר, תחילת חודש מרץ, אז יכולנו להרשות לעצמנו מבחינה כלכלית לסגור את המשק במחיר הנוראי שאנחנו משלמים היום. היום אנחנו לא יכולים לעשות דבר כזה, זה מובן מאליו לחלוט, ממש מובן מאליו לכולם, משום שהמחיר יהיה כזה שלא ניתן להשתקם ממנו. ולכן האתגר עכשיו הוא הרבה יותר גדול ממה שהיה בהתחלה. מה זאת אומרת לא ניתן? אם לא יהיה מערך תחקור אפידמיולוגי ולא תהיה שמירה כללים של הציבור, נגיע להתפרצות כזאת של תחלואה, שהאלטרנטיבה לא לסגור את המשק, תהיה, אתה יודע, מאות מתים, אלפי מתים, בואו נגזים. ויכול מאוד להיות שאנחנו חלילה עלולים להגיע לשם, כי לא ניתן להגיע למצב שבו הכלכלה מתכווצת ב-20%, כי אין לאן לחזור. זה מפעלים שהלכו ולא יחזרו, עסקים שהלכו ולא יחזרו. זה ממש ברור לכולם שייתכן מאוד שהמחיר בסופו של דבר שאני צריך לשלם עלול להיות גבוה, אתה יודע, בחיי אדם. ולכן בשביל לא להגיע לשם, אנחנו ממש צריכים לעשות בסופו של דבר את הדברים הפשוטים האלה, להתרחק אחד מהשני ולעשות את הדברים האחרים, כי סגר מוחלט זה לא צעד שהממשלה תחליט עליו בקלות. עמיחי, חוזר אליך, כל הזמן מדובר על אותו מועדון, 9 המדינות זה היה בהתחלה, שישראל היא אחת הבטוחות ביניהן, ואפשר יהיה אפילו לקיים קשרי תעופה לצורך תיירות. איפה זה עומד? האם בעצם ישראלים כבר יכולים להתחיל לראות מה קורה בקיץ? האם יש מדינות שבטוח לנסוע אליהן? אז קודם כל רק נגיד בהמשך לדיבור על אותן נקודות אדומות שסוכמו בישיבת ממשלה, שאפשרה את פתיחת המשק, דיברו על 250 חולים קשים. זה היה המספר האדום שאז הגדירו שיהיה בעייתי מבחינת מערכת הבריאות. היום אנחנו נמצאים כאמור ב-20 חולים קשים. יש עוד קריטריונים אחרים שגם מבחינת מספר החולים היומיים אנחנו כן מגיעים לאזור הזה, וגם מבחינת קצב ההתחלה אנחנו, ההכפלה אנחנו שם, אבל כאמור לפחות מבחינת מספר החולים קשה אנחנו לא באותה נקודה אדומה. ודיברת על המועדון הזה שהקים קנצלר אוסטריה עם 9-10 מדינות. אנחנו בעצם המדינה היחידה באותו מועדון סגור שיש בה התפרצות חוזרת. כלומר, שאנחנו מתחילים לאט לאט לדבר, ראינו את קפריסין, לדוגמה, מורידה את הדירוג של ישראל, היינו מדינת A, מדינה שהאזרחים יכולים להגיע בלי שום בדיקה, בלי בידוד. היום כבר אנחנו צריכים, בשביל להגיע לקפריסין, צריכים לעבור בדיקת קורונה בישראל. נצטרף לדבריו של ראש הממשלה נתניהו. ערב טוב לכם. First, I want to congratulate President Trump and Secretary Pompeo for their bold leadership in sanctioning the corrupt and biased International Criminal Court. This kangaroo court is a politicized court. It's obsessed with conducting witch hunts against Israel, the United States, and other democracies that respect human rights, while turning a blind eye to the world's greatest abuses of human rights, including the terrorist regime. פותח בדברי ברכה לממשל טראמפ על ההחלטה להטיל סנקציות על בית הדין הפלילי הבינלאומי בהאג. בית הדין הבינלאומי פשוט מפברק טענות נגד ישראל. טוען שהגנה על המולדת שלנו שווה ערך לפשעי מלחמה. זו בושה עבורכם. תודה לך, ארצות הברית, תודה לך, אמריקה, על המלחמה לצידנו למען האמת. המדיניות שלנו מול משבר הקורונה מורכבת משני כללים. עוצרים את המחלה, משחררים את הכלכלה. אז הערב יש לי חדשות טובות בשבילכם, וגם חדשות פחות טובות. החדשות הטובות הן לגבי מצב הכלכלה שלנו. יש לנו סימנים ראשונים שהכלכלה שלנו מתחילה לחזור לעצמה. אני מבקש להראות קודם כל את הנתון הזה, זה נתון של נתונים של גוגל לגבי השהייה במקומות העבודה. נתונים של גוגל, זה עובד? אנחנו כרגע עם תקלת סאונד מהשידור ממשרד ראש הממשלה. נתניהו, אפשר גם להבין מתנועות ידיו, מנסה להראות שהכלכלה התאוששה. בבקשה על הטבלה הזאת. אתם רואים שבתחילת המשבר אנחנו ברמה גבוהה, יורדים בחזרה כתוצאה מכל ההגבלות שעשינו ומסיבות אחרות, צונחים למטה לכמעט נחיתה של 80%, ובהדרגה עולים. זה נתון אחד. עכשיו בואו נראה את הנתון השני. שהייה במקומות של כימונאות ובילוי. ואתם רואים כאן, שוב, לפני המשבר אנחנו נמצאים ברמה גבוהה, יורדים בחזרה ועולים, לא לגמרי, אבל עולים כמעט למקום שהיינו בו. אלה לא נתונים מדעיים. אנחנו רואים גם נתונים דומים
אבל לא מדויקים ומדעיים בכרטיסי האשראי, בנתונים ראשוניים של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה. אתם רואים את זה במכוניות, בכבישים, אנשים בחנויות, בקניונים. ועם זאת, אני חייב להגיד שהבעיה עדיין לא נפתרה. המצוקה של האנשים שנפגעו מן המשבר, עסקים שנפגעו מן המשבר, עצמאים שנפגעו מן המשבר, זו מצוקה אמיתית, היא מדברת אל ליבנו, אנחנו לא חדלים מלטפל בזה. אנחנו נקטנו שורה של צעדים כדי להקל על המצוקה וכדי להחזיר את המשק למסלול של יציבות, למסלול של צמיחה. אתם רואים חלק מהם במהירות, מענק ישיר של 500 שקל לכל ילד, קשיש, נכה, זה בעלות של 2.3 מיליארד שקל, מימון דמי אבטלה בסך של 15.5 מיליארד שקל, מענק לעסקים קטנים ובינוניים 5.2 מיליארד שקל, אשראי בערבות מדינה לעסקים בסך של 24 מיליארד שקל, פטור לעסקים מארנונה לשלושה חודשים 2.6 מיליארד שקל, מענק של 7,500 שקל לכל עובד שמחזירים אותו לעבודה בעלות של 5.5 מיליארד שקל, ועוד צעדים. שר האוצר ישראל כץ יציג מיד את ההחלטה ואת הביצוע על מענקים להמרצת החזרת התעסוקה למשק. הוא גם יודיע על פעולות סיוע חדשות לציבורים שונים. ובגדול, הערב אני יכול לומר, ואני חושב שכולנו משתבחים בזה, החדשות הטובות הן שכלכלת ישראל מתאוששת. עכשיו החדשות הפחות טובות. אני רוצה שתראו את שיעור ההדבקה שלנו. אתם רואים שאנחנו מתחילים בלי הדבקה. ובקו האדום אתם רואים את ההתחלה של הטיפוס. כשאנחנו היינו פה בסביבות 200 חולים ליום, ראינו את ההכפלה. ראינו את ההכפלה כל כמה ימים. ואנחנו החלטנו לנקוט בצעדים המקבילים פחות או יותר בזמן הזה. זה לא הספיק לעצור את העלייה החדה, הגענו עד כ-800 חולים ביום. אבל כיוון שנקטנו בצעדות המקבילות, בצעדים המקבילים, התחלואה התחילה לרדת וירדה עד הנקודה הנמוכה שאתם רואים שם. כשהגענו למצב של כ-20 חולים ביום, ואפילו פחות מזה, פתחנו את הכלכלה, שחררנו את ההגבלות. ההגבלות הללו כמובן כללו גם את שיתוף הפעולה של הציבור בחבישת מסכות, בשמירת מרחק, בנטילת ידיים וכדומה. אנחנו שחררנו את ההגבלות על הכלכלה. אבל מה שקרה, שהתחלנו לעלות. אנחנו כבר עוברים את הקו המקווקו, כנראה, אתמול, בכ-220 שר הבריאות, אם אני טועה. 230. כלומר, אנחנו נמצאים במקום שבה התחילה העלייה התלולה שהביאה אותנו לסכנה גדולה מאוד של חולים קשים ושל אנשים שנפטרים, אותם דברים שאנחנו רצינו למנוע ושמנענו ושקרו במדינות אחרות. העלייה היא לא כל כך תלולה כמו שהיא הייתה קודם לכן, אבל היא תלולה למדי. אנחנו כבר לא נמצאים במצב הזה של כמה בודדים או כמה עשרות, אנחנו כבר בכמה מאות, וזה מטפס במהירות. המרחק בין 200 כאן לשיא, מה שהיה כאן, הוא מרחק של 10 ימים. כלומר, אנחנו לא יכולים לתת למצב שנחזור בחזרה לגידול של טור גיאומטרי, משום שהטור הזה בסופו של דבר גורר אחריו אנשים שיהיו חולים קשים, ולצערנו גם אנשים שימותו. ולכן אנחנו חייבים לעצור את הגידול הזה בזמן. אם זה יימשך, נהיה חייבים להחזיר את ההגבלות, ואז ממילא גם כמובן הכלכלה תעצר. עכשיו, למה זה קורה? למה זה קורה? למה זה גודל בחזרה? קודם כל אמרתי לכם, הנגיף כאן. הנגיף לא מתחשב ברצונות שלנו, הוא לא מתחשב במאוויים שלנו, הוא לא מתחשב בכלכלה שלנו, לא מתחשב בשום דבר. הוא מתחשב רק בדבר אחד. האם מקפידים על הכללים או לא מקפידים על הכללים?
ואנחנו לצערנו פחות הקפדנו על הכללים. אני אומר את זה באופן ישיר ובאופן ישר, כולנו פחות הקפדנו על הכללים. איך אמר אחד השרים? הצפיפות בחופים הייתה כל כך גדולה שאי אפשר היה להכניס ארטיק בין שני מתרחצים. והצפיפות בפאבים הייתה כל כך גדולה שלא יכולתם להכניס תחתית של בירה בין שני אנשים שהיו שם. עכשיו, אני מבין את הקושי. זה מאתגר את כולנו, זה מאתגר גם אותי. אני מבקש מכם לעשות את מה שאני מקפיד עליו ביתר סט בימים האחרונים. אני מבקש מכם שתשמרו על מאמי. מאמי. מרחק, מסכה, ידיים. אני יודע שאף אחד לא רוצה להיות זה שמנג'ס, אז תגידו, מאמי, תשמרו על מאמי. אני כבר שומע את הבדיחות, אני רואה את המאמים. רוצה להיות המאמי של המדינה, אבל אני רציני לגמרי. המגפה משתוללת בעולם. 7 מיליון אנשים כבר נדבקו, למעלה מ-400,000 כבר מתו. יש עלייה מאוד תלולה בדרום אמריקה, בברזיל, שעם מנהיגה דיברתי לפני כמה ימים, בהודו, עם המנהיג שלה דיברתי אתמול. עלייה תלולה מאוד. באזורנו גם כן. עליות תלולות מאוד מאוד. הנגיף לא מוותר. הוא רק מכבד את אלה שמכבדים את הכללים. ולכן אני יכול לומר שבזכות ההחלטות שקיבלנו בזמן, ובזכות שיתוף הפעולה שלכם, אזרחי ישראל, אנחנו מנענו את התפשטות המגפה בישראל. אני מבקש מכם לחזור ולשמור על הכללים. אם נשמור על הכללים, הם ישמרו עלינו, נוכל להמשיך לפתוח את הכלכלה שלנו, את התרבות שלנו, להחזיר את החיים שלנו כמעט, כמעט, למה שהיה קודם, בשגרת הקורונה, עד שבעזרת השם נמצא את החיסון. ובעזרת השם, אם נחזור ונעבוד יחד בערבות הדדית, אנחנו נתגבר על המחלה. שר האוצר, בבקשה. ראש הממשלה נתניהו מדבר על התאוששות של הכלכלה הישראלית, אבל עלייה בשיעור ההדבקה, מנסה גם עם מטבע לשון מאמי להורות לציבור לשמור מרחק ולהקפיד על הריחוק החברתי. ערב טוב. כמו ששמעתם מראש הממשלה, בסקירה ובשקפים, יש התפתחויות חיוביות במשק, גם בתחום האשראי וגם בתחום התעסוקה. ואנחנו נמשיך לקבל את ההחלטות ולוודא את ביצוע ההחלטות כדי להמשיך את אותה המגמה. הדבר הראשון שעשיתי עם כניסתי לתפקידי, לא מכבר, זה לקחת את אותם החלטות שהתקבלו תוך כדי המשבר, שראש הממשלה הוביל גם את ההחלטות הכלכליות, בסך כ-80 מיליארד שקלים במענקים ובאשראי, ולוודא את הביצוע של אותן ההחלטות. ואני שמח שבפעילות המשותפת אנחנו מובילים מגמה של שיפור שנובע גם מאותן ההחלטות ומביצוע. אנחנו עומדים כרגע בכ-50% ביצוע של ההחלטות התקציביות, והשאיפה היא להעלות את הביצוע כלפי מעלה. הדבר הראשון שנדרשתי לקבל בו החלטה, אחרי תיאום, התייעצות עם ראש הממשלה כמובן, זה נושא תמרוץ המעסיקים כדי להחזיר עובדים למשק. אנחנו התחלנו במצב נוראי של כ-1,200,000 כמעט בלתי מועסקים, וכ-1,000,000 מובטלים ולא מועסקים עם כניסתי לתפקיד, ואחרי הרבה פגישות עם קבוצות וציבורים והתייעצויות, ההחלטה שהתקבלה הייתה ללכת למהלך הפשוט ביותר, לתת מענק ישיר למי שמחזיר עובדים לעבודה. אם הוא מעסיק קטן, ויש הרבה כאלה, אם הוא מעסיק גדול, אם הוא בתחום אחד ואם זה בתחום אחר. והדבר הלא פחות חשוב, לוודא ביצוע מיידי של ההחלטה, על מנת שלא יהיה פער בין ההחלטות לביצוע, כמו שהיה בחלק מהדברים קודם לכן. וההחלטה הייתה לתת מענק של 7,500 שקלים על כל עובד חדש שייכנס מהראשון לשישי.
אחרי מחשבה והתייעצות, החלטנו גם לשפות את מי שצירף עובדים כבר בחודש מאי, ואפילו אלה שבהנחיית הממשלה פתחו את החנויות, חנויות הרחוב ודברים אחרים, כבר בחודש אפריל. נקבעה תקרה של 3,300 ש"ח, כדי שגם משרות חלקיות ייהנו מהתמריץ הזה והמוטיבציה של המעביד להחזיר אותם לעבודה, אבל לא להוריד את זה נמוך מדי, על מנת לא לרסק וליצור פתח למניפולציות. התפקיד שלי היה לקבל החלטות. עכשיו, נכון, הבאתי את זה לממשלה, ובגיבוי ראש הממשלה, זה עבר כמעט פה אחד, נדמה לי נמנע אחד, והבאנו את זה לכנסת. וזו הייתה בעצם הפעם הראשונה שבמקום תקנות שעת חירום, מביאים חקיקה לכנסת, אבל החוק הוא חוק חירום. ואני עמדתי על זה, שעיקרי המתווה של החוק כפי שהוגש, יאושרו, וזה מה שקרה. קרה, כל המתווה אושר, כמובן שהסכמתי להוסיף דברים שמעבר למתווה, לפי שיקול דעת חברי הכנסת, אני חושב שנוצר חוק טוב. ועדת הכספים אישרה כמעט פה אחד את ההחלטה, וביום שני זה יגיע לתמיכה רחבה מאוד, לאישור סופי בכנסת. קיבלנו ביחד עם ראש הממשלה מספר החלטות כדי להקל על ציבורים. אחת שפרסמנו זה להוסיף חודש של חל"ת לכלל העובדים, להוציא את תקופת הסגר מחוץ לחישוב ולתת להם עוד חודש לאלה שלא הצליחו עוד לחזור לשוק העבודה שאותו אנחנו ממריצים. והיום אני מבשר על שני צעדים נוספים וחשובים. הדבר הראשון, אותם עובדים בני 67 ומעלה שלא חזרו עדיין לעבודתם ועבדו קודם, הם יקבלו מענק של חודש נוסף, מענק של 4,000 שקלים בערך לכל עובד, והדבר הזה עובר לביצוע מיידי כדי לצרף אותם גם לכלל ההחלטה שקיבלנו על הארכת החל"ת. הדבר השני שגם כן יש לו משמעות רבה לגבי הציבורים המוחלשים ביותר, מי שזכאי למס הכנסה שלילי, זהו, אנחנו מסיימים את חלקנו בערב זה. עכשיו הפסקה של דקה אחת וכותרות חדשות הערב עם נעמי נוימרק. להתראות עד כאן.